אני חושב בזמן האחרון, נציע לכל מי שיש לו ישיבה, מרגיש הסיפור הזה של חדר אוכל בצהריים, זה ראש את הישיבה. אני אומר לכם, אני מדבר עם בחורים שיושבים בחדר אוכל בצהריים, 90% לא מדברים דברי תורה. הרמה של האוכל בצהריים שם זה כמו אוכל של מסעדה של שבת, רמה גבוהה מאוד של אוכל מאוד טעים, מאוד טעים, עד סיפור סיפורים. כשאדם אוכל כזה אוכל טעים ביום חול, בין סדר א' לסדר ב', אתה לא מצפה ממנו שהוא יאהב את התורה, והוא לא ילמד בסדר ב' בעיון, הוא לא, למה? יותר טעים לו עכשיו. השניצל יותר קורץ מאשר הלימוד, זה ידוע. אתה שם שניצל לארוחת צהריים, הוא מצטער שהוא עזב את השניצל ונאלץ לעלות לישיבה. וכן הישיבה פסלה את עצמה, חדר אוכל זה ספיח בישיבה, זה נגע צרעת בישיבה, אני מעיד על עצמי כאדם. ניזוקתי ממנו, נחבלתי מחדר אוכל בישיבה, עד היום אני אוכל את הפירות המרורות של הפירות. חדר האוכל הזה, עד היום זה מפריע לי מאוד בלימוד התורה, עד היום אני מרגיש את החיסרון הנורא בידיעת התורה, בגלל זה עד היום זה ונגף לגביי על רוב הדברים שאני רוצה לעשות. עברו 10 שנים, זה לא עוזר לי כלום, זה אבן נגף נוראית לגביי, אני מעיד את זה, זה נורא והיום, מי שלא מרגיש את זה, הוא ירגיש בעולם הבא את זה. הם מחזיקים חדר אוכל בצהריים, עם שניצלים ועם תפוחי אדמה מטוגנים, אל תצפה ואל תגיד למשגיח שידבר על אהבת תורה, כי אתה סותר את עצמך. אתה אומר למשגיח שידבר על אהבת תורה, אתה נותן לו אהבת שניצל, ואהבת שניצל היא יותר מוחשית מאהבת תורה כרגע, אז אתה קוטל את השיחה של המשגיח, פשוט מאוד, אתה קוטל את השיחה. צהריים מי שרוצה לאכול, שים כמה אגוזי מלך, מאוד מכובד, מחוץ לישיבה, אגוזי מלך, בוטנים, כמה מציות, שהם מאוד טעימים זה, מציות, אגוזי מלך, קח כמה בקבוקי שתייה אם אתה רוצה, ותו לו, זה הורס את הרצף, אם רבי עקיבא אמר ש12 שנה ועוד 12 שנה זה לא 24 שנה, שים למה שהוא אומר, 12 שנה רצוף. לא רואה את אשתו 12 שנה, ועוד 12 שנה זה לא 24, חסר לו, אני רוצה 24 רצוף. אם הוא אומר את זה על 12 שנה, מה אני אגיד ביום אחד בין לפני הצהריים ואחר הצהריים? נלמד לפני הצהריים אחר, אחרי הצהריים ליד עם חדש ועל תאווה. אז למד לפני הצהריים, למד אחרי הצהריים. עשה קטיעה ביותר. היום שלו הוא לא רצוף בכלל. לא רק שלא רצוף. פיתח בעצמו תאוות העולם הזה, שלא יספר לי סיפורים מאהבת תורה, מי שאוכל שניצל, אוכל שניצל, בישיבה. בבית אני אומר, לא לי עכשיו בבית, אני אומר על הבית. בישיבה, בפרסיה. באה ישיבה ומאכילה שניצל את כל התלמידים, 200 תלמידים שלה, ומטריבים כסף. אנשים כדי לעשות את זה. הרי אתה מטרים כסף לאנשים, מי שיתרום לשניצל עכשיו הוא תרם לביטול תורה. אתה לא מבין את זה? איך אפשר לאהוב תורה אם יש כזה אוכל טעים? איך אפשר לאהוב תורה אם יש כזה אוכל מפתה? אתה נורמלי. חוץ מהחצי שעה שמתבטלת, גם אחר כך הוא הולך לישון גם אחר כך. הוא אוכל 2 מנות, זה טעים לו, ולא יכול ללמוד אחר כך בעיון, צריך לישון 2 שעות אחר כך, או שעה. ואם לא ישן, לא מורכז ללימוד. אבל נורא והיום זה יכול לעכב את כל הישיבות. זה ממש קטל נורא שחור מכל שחור, אני רואה את זה כמה. אני מבין לעצמי, מה שעכשיו אני כזה מצב קשה ונורא והיום ברוחניות, אני מרגיש לעצמי. אני ואביון, רשע מכל הרשעים, אשמת חדר האוכל בישיבה. ישירו, ומאשים אותם. תורדו מזה, כך ישיבה טהרה, ולא מעלה תאוות, זה כבר נהיה בית הבראה ולא ישיבה. מחילה, סליחה וכפרה. אתה יכול לפרסם את זה?